128. Shalom, ani Bet. Chesed. Chesed. Hasdo, Hased Yahweh, Hasdo, Maze Hased, Maze Hased. Nikra Besefer Rut Perek Aleph. Vayehi Ra'av Ba'aretz, Vayelech Ish Mi Beit Lachem Yehuda, Hu V'ishto ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון, אפרתים, מבית לחם יהודה. ויבואו שדה מואב, ויהיו שם, וימות אלימלך, איש נעמי. ויסעו להם בני נעמי נשים מואביות. שם האחת עורפה, ושם השנית רות. וישבו שם כעשר שנים. וימותו גם שניהם מחלון וחיליון. ותקום נעמי וחלותיה, ותשוב משדה מואב, ותצא מן המקום אשר הייתה שמה, ושתי חלותיה עמה. ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה שובנה אישה לבית אמה. יעש יהוה עמכם חסד, כאשר עשיתם עם המתים ועמדי. ותשק להן, ותיסנה קולן, ותבכנה. ותאמרנה לך, כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שוב נא בנותי. למה תלך נעימי? העוד לי בנים והיו לכם לאנשים? שוב נא בנותי, לך נא. ותיסנה קולן, ותבכנה עוד. ותשק עורפה לנעמי. ותשוב. ותאמר רות, אל אשר תלכי אלך, עמך עמי, ואלוהיך אלוהי. באשר תמותי אמות. ותלכנה שתיהם, ותבונה בית לחם. רות ועורפה ישבו עם נעמי ועם שני בניה כעשר שנים. הן עשו חסד עמם. רות המואביה
יצאה מארצה ותלך עם נעמי אל בית לחם יהודה. רות עשתה חסד עם נעמי. ואחרי כן, בועז לקח את רות לו לאישה. בועז עשה חסד עם רות ועם נעמי. אלוהים נתן לרות ולנעמי בית ובן אחרי מות אנשיהן. אלוהים עשה חסד עם רות ועם נעמי. חסד. אנשי יבש גלעד עשו חסד עם שאול. ויקו פלישתים את שאול ואת שלושת בניו. וישמעו אליו יושבי יבש גלעד את אשר עשו פלישתים לשאול. יבש גלעד שם מקום. יבש גלעד. וישמעו אליו יושבי יבש גלעד, היושבים ביבש גלעד, את אשר עשו פלישתים לשאול. ויקחו את עצמותיהם, ויקברו תחת האשל ביבשה. ויקברו, מה הפועל הזה? קבר? מה זה קבר? קבר. שם איש מת תחת הארץ או במערה. קבר. שם איש מת או אישה מתה או אנשים מתים תחת הארץ או במערה. זה קבר. קבר. קברו את המת במערה. ותמות שרה ויקבור אותה אברהם. אברהם קבר את שרה אשתו במערה אשר בשדה המכפלה. ואחרי כן, קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה, על פני ממרה, היא חברון, בארץ כנען. וימות אברהם, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אל מערת המכפלה. יצחק וישמעאל קברו את אביהם במערה אשר הוא קבר בה את שרה. אנשי יבש גלעד קברו את עצמות שאול ואת עצמות בניו. איפה קברו אתן? תחת האשל. זה עץ. אשל. אשל. קברו את עצמות שאול תחת עץ אשר ביבש גלעד. ויקחו את עצמותיהם ויקברו תחת האשל ביבשה.
Asu hesed im Shaul Malkam. Anshe Yavesh Gilad asu hesed im Shaul ki kavru et atzmotav. Vayagidu le David lemor Anshe Yavesh Gilad asher kavru et Shaul. Vayishlach David malachim el anshe Yavesh Gilad. Vayomer alehem, Beruchim atem le Yahweh, asher asitem hachesed haze im Adonechem, im Shaul, vatik beru oto. Ve'ata yas Yahweh imachem chesed ve'emet. Vegam anochi e'ase itchem hatova hazot, asher asitem hadavar haze. David amar el anshe Yavesh Gilad, Beruchim atem le Yahweh, asher asitem hachesed haze im Shaul. Ya'as Yahweh imachem chesed. Ze yaktel, ya'as. Ya'as Yahweh imachem chesed ve'emet. Chesed ve'emet. Kavar, po'al. Kever, וכבורה שמות עצם. המקום קבר או כבורה. המערה אשר קברו בה מתים, קבר או כבורה. קבר או כבורה. קבר או Kvura. Kever. O kvura. Kever. Kvarim. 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 Kever par o. Kever par o. O kvurat par o. Kvurat paro. Kvarim. Vayikbru et Avner v'Hevron. Vayisa ha-melech et kolo vayevk. אל קבר אבנר, ויבכו כל העם, ויקברו את אבנר בחברון, ויישא המלך את קולו, ויבק אל קבר אבנר, ויבכו כל העם. קרב, כמו ניגש, קרב, קוף רש בית, קרב, קבר, קבר, קוף בית רש, קבר, קרב, קבר, קטל, קרב, קבר, ויקטול, ויקרב. Vayikbor, vayikrevu, vayikberu, yiktol, yikrav, yikbor, tzivui, krav, kvor. Yosef nishba le Yaakov aviv.
Vayikrevu, lo vayikberu, mehapo'al kavar. Vayikrevu, mehapo'al karav. Vayikrevu yeme Yisrael, lamut. Vayikrevu yeme Yaakov, hu Yisrael, lamut. Vayikra livno le Yosef, vayomer lo, simna yadcha tahat yerechi, tahat hayarech. Simna yadcha tahat yerechi, ve'asita imadi hased ve'emet. Al na tikbereni b'mitzrayim. Al tikbor oti b'mitzrayim. Al na tikbereni b'mitzrayim. V'shachavti im avotai. Unesatani v'nasata oti mimitzrayim. Ukvartani v'kavarta oti Bikvuratam. Bikvurat avot Yaakov. O bekever avot Yaakov. Aye kvurat avot Yaakov. Kvuratam hamara asher bisde hamachpela. Asher Avraham kavarba. Et Sara, va'asher banav kavrubah et Avraham. Me'arat hamachpela. Yaakov amar l'Yosef, kvor oti ba'me'ara hahi im avotai. Eshkav im avotai bim'arat hamachpela. Be'eretz Kena'an. Al natik bereni b'mitzrayim. V'shachavti im avotai. Unesatani mimitzrayim. Ukvartani bikvuratam. Vayomar, anochi e'esechi dvarecha. Vayomer, Hishav'ali, Vayishav'alo. Vayishtachu Yisrael al Rosh Hamita. Vayikrevu yeme Yisrael lamut. Vayikra livno le Yosef. Vayomer lo, Simna yadcha tahat yerechi, v'asita imadi hased ve'emet. Al na tikbereni b'mitzrayim, v'shachavti im avotai, unesatani mimitzrayim, ukvartani bikvuratam. Vayomar, Anochi e'asechi dvarecha. Vayomer, Hishav'ali. Vayishav'alo. Vayishtachu Yisrael al Rosh Hamita. Shim'u dvar Yahweh b'nei Yisrael. Ki ein emet ve'ein chesed ve'ein da'at Elohim ba'aretz. Shim'u dvar Yahweh b'nei Yisrael. Ki ein emet ve'ein chesed ve'ein da'at Elohim ba'aretz.
ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. ירדפו אותי, ירדפוני. אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי. חסד יהוה מלאה הארץ. חסד יהוה מלאה הארץ. יהי חסדך, יהוה, עלינו. יהי חסדך, יהוה, עלינו. כי טוב חסדך מחיים. כי טוב חסדך מחיים. כי טוב יהוה לעולם חסדו. כי טוב יהוה לעולם חסדו. יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדו. יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדו. יאמרו נא יראי יהוה, כי לעולם חסדו. אלוהים שלח אלינו את בנו, את המשיח. אלוהים עשה חסד עמנו. שמו ישוע, והוא העבד אשר כתוב עליו בספר ישעיהו, פרק נון גימל. הוא נביא וכהן גדול ומלך בן דוד. ישעיהו הנביא אמר, ויקרא שמו אל גיבור, שר שלום. בראשית היה הדבר, והדבר היה את האלוהים, ואלוהים היה הדבר. הוא היה בראשית את האלוהים. בו היו חיים, והחיים היו אור לבני האדם. ויהרגו אותו בעץ, ויקברו אותו. ויהי מקץ שלושת ימים, ויחי, ויצא מן הקבר. ועתה הוא נותן חיים לכל הקוראים בשמו. הוא שה האלוהים, כסה אשר העלה אותו אברהם תחת בנו. אלוהים יראה לו השה לעולה בני. שלום!